רגע 2025 היה טרנד פעם, מי שמכיר, לעשות פתקים ל-2025, וכאמור אני עשיתי גם. פה אני הייתי בכיתה ו', לקחור רק בשנה 2025. טוב, בוא נפתח את החרא הזה. רשמתי מגילה. אהרון ב-2025, מה קורה? השנה עכשיו 2020 ויש התחלה של איזה משהו שקוראים לו קורונה. לא יודע מה זה, אבל כנראה ילך אחרי שבוע. מי מספר לך? אני עכשיו בכיתה ו' והציונים שלי ממש טובים. קיבלתי א' בכל התעודה. ואיך אצלך? הרבה יותר טוב, נכון? שטוק. הדבר הכי מעצבן שיש לנו פה ב-2020 זה הספינר. מה הדבר הכי מעצבן שיש לך ב-2025? נר לי דתיק. תקופה שלא תחזור. בינתיים בואו נפתח חבילה שקיבלתי. כולם אומרים כזה, אני לא יודע מה הזמנתי כבר. בתחת שלי, אני זוכר כל דבר שהזמנתי. אין דן דינו סופל, לא משנה, נפתח את זה. שלום, אני אהרון ליאני. הזמנתי מגן שהוא ממש חזק, כאילו ממש. הזמנתי עוד מגן. הזמנתי מיקרופון לסרטונים. עד הפוך. ואז פשוט חתכתי לישון, אז זהו, תעקבו.